אז 5 סוגי מדוזות מלווים אותנו במהלך הקיץ הזה, זה יותר ממה שיש לנו. נראה מה עוד יש לנו השנה. אז יש לנו עוד מדוזה שמגיעה לאזור שלנו, יש לנו את הכוכבית. לנו הלילה, בלילות ממשיך להיות קריר, בעיקר בערים. אנחנו מדברים על 15 מעלות בלבד, לאורך מישור חוף 21 מעלות, לאורך מישור חוף יש קצת עננים, הם מתפזרים שעות הבוקר המוקדמות, צפון הנגב 19 מעלות, באילת 25 מעלות, הרוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות עד 25 קילומטרים בשעה, באילת כרגיל, הרוחות צפוניות מזרחיות 2 מעלות. והנה כבר התשקיף שלנו לימים הקרובים, כאן ירושלים, כאן תל אביב ובאר שבע. אתם רואים שבהיר בכל הימים הקרובים. אנחנו מתחילים את הימים הקרובים עם 24 מעלות בירושלים, אמרנו 5 מעלות מתחת לממוצע. יום חמישי אנחנו כבר מגיעים לממוצע. בסוף השבוע יהיה מאוד נעים בגבולות הממוצע.